עוד מעט צריכה לחלוא אותם. הלו. מותחת את העצמה. כבר הייתה כמו כדור בפני. היי. היי, ורידי. איפה היית שבוע שעבר בזמן? איפה היית? Good morning. She's dozing out. She's going in and out. Hello. Does she look like Jonathan when Jonathan was a baby or Steve? I think she looks like Jonah. She reminds me of Jonah. Hi. Hi. Hello. Hello. Her eyes are rolling in the back of her head. She's so sleepy. Why are you sleepy? Abu bubu, abu bubu bubu. אני רואה שהיא מותחת את עצמה, תראה, תראה איזה מתוחה. יש? כן? טוב, היא עשה אז לפני אוכל. איזה מתיחות. היי, היי, תראה, תראה, גלי. היי. שיילי. That's you, ShyLee. פתאום יש לה פה משהו מתחת לעיניים, דרך כלל. ShyLee. שורטת את כל הזמן. Good morning. הנה, הנה עכשיו איזה. איזה תיכון, טוב שהוצאתי אותה. הייתה כבר כמו כדור שם. הלו. מה זה? פוג'י. מה זה, עכשיו את לא עכשיו לנו.